מחר 1,000 צופים כבר ישובים כאן באצטדיון, ואני רוצה לומר לכם, 3 שעות לפני המשחק, 3 שעות לפני המשחק, היו כבר כאן 2,000 צופים שחיכו לרגע הזה שאתם רואים. צריכה לכפוס. שני השינויים עם אבישי ז'אנו במקום סרגי בלנצ'וק, ואיברהים דורו בהרכב הראשון במקום חיים סילבה. דוידוביץ' בשער בחוליה האחורית, לעומת ההרכב ששיחק בפארק דה פרנס, בין הקורות ברנאר למה, לספלם, גומה, לשואר, סימונה. משחק, אלו הם ה-90 דקות שאתה... שחקנים על המגרש בינתיים, אני לא רואה שיחזיקו מישהו. הנה אנחנו רואים סוף סוף את ההילוך החוזר, קייסי כמו חלוץ גדול בארץ, גם לא עכשיו, ועכשיו כמו שחקן גדול, כמו שחקן טניס, הנחתה אל תוך הרשת, ופריז יכולה לרטון, לטעון שמחכה כמו פוקוצ'ה. וודק, מצב מסוכן, דוידוביץ' במקום, שוויון אחת. וודק, כן, וודק, וגם קצת דוידוב, שים לב, הוא מדלג הפעם, מוסר מהר, וודק מאוד דחוש, אבישי מאחור, רזי לא הגיע, היה צריך להישאר בידיים של דוידוביץ', אבל כנראה שביציאה שלו החוצה, הוא היה קרוב מדי לבועט, וזו הייתה ביתה חזקה. הוא הקטין את המרחק, הוא סגר את המרחק נכון, אבל הוא פשוט לא טיפל בכדור, ועכשיו יש סיכוי גדול שנראה בעיטות מהנקודה הלבנה. רק לפני 2 דקות ראיתם, אני רואה את... לראות עוד חלוץ, אחים ריקים. אולי כאן פיתת 11. יופי! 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 גול! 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 גדול! גול גדול שלו, מעבר הקבל. כן, כן, כן. לצעוק לשחקנים. גדול של מזרחי. 2-1 למכבי חיפה! כן. אני רציתי פנדל ותראה מה הוא עושה, משיכה לבד, לגמרי לבד, אדון מזרחי עם רגל שמאל כמו שצריך. להערכתי זה משהו כמו דקה 82 אם אני לא טועה בצורה נוראית. תראה טובה, תראה את המשיכת כדור, חוסם הוא מזרחי. יניב קטן, יניב קטן הוא עדיין תלמיד שמיני, יש לו מורים פרטיים שמשלימים את הלימודים. 2-1 למכבי חיפה. סימונה בתוך הרחבה, מוציא לקוקוצ'ה, 2-2. 2-2. הוא נכנס טוב, קופל נזהר לא לעשות פאול. מסירה מצוינת לאחור, בוקאצ'ה, הספדתי אותו. נגיד על שחקן שמארזה, ועכשיו שני הכוכבים הגדולים, אחד 18 מיליון דולר, השני פחות קצת. במבצע אחד, בנגיעה בכדור, 2-2. מישהו שיושב פה באולפן. פעולה גדולה מאוד. פעמיים מסירה יוצאת מן הקהל. אבל עכשיו, הרגעים שמהם חששנו, קוצ'ה עושה... מצד שמאל. קוצ'ה מקרוב. ומזרחי, רומטקו ברחבה. והכדור הזה בפנים! כן, כן, כן! אני לא מאמין! אני לא מאמין! כן, כן, עכשיו זה גמור! עכשיו זה גמור! עכשיו זה גמור! אני לא מאמין! עכשיו בוא נראה אם זה פגע בדרך, אם זה פגע בדרך במישהו, כן, בגומה. כן, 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 כן. רומטקו היה שם להרים את הידיים, לא היה צריך לעזור. בעיטה, מסירה בעיטה של מזרחי, גומה. אפשר לרשום את השער הזה לזכותו של כל אחד, אבל בעיקר לזכות מכבי חיפה. זה לא מקרה, זה לא בפריז, זה כאן בחיפה. לא צריך להיות צנועים, אפשר לקום וללכת הביתה, הם לא יחדו. מוטלה, אנחנו מרים, מכבי חיפה צועדת בפעם השלישית. איזה מזל יש כאן, יש כאן מסירה גאונית של גאון. יש מסירה גאונית של יוסי. יש פה בעיטה מצוינת של חלוץ מצוין,
שבועט נהדר, הכדור פוגע במגן צרפתי, ועם כל הכבוד לברנאר למה. חבל, חבל. משחק מצוין של אבישי. אבל... אם היו לנו 180 דקות שניות קשות. כן, התנפקו. הוא מוציא אותו, אני חושב. הוא מוציא אותו. אולי זה יעזור שיעבור הזמן. אדום. כרטיס אדום לאבישי ז'אנו. חבל, חבל. ג'ימי אלג'רינו ליד הכדור. אלון מזרחי מראה את השעון. אבירון שכבש שני שערים. בינתיים פלאס. פריז סן ז'רמן, אוו! מכבי חיפה בקבוצת הבוגרים, יניב קטן,